אז מדובר על קרוב ל-700 מיליון שקלים בשנה, שזה כולל, אתם יודעים, יחידות מיוחדות של המשטרה, זה כולל טיפול משפטי, פרקליטות, דיון, בתי משפט, הכל, בסך הכל, עוד גדר, מדובר ב-700 מיליון שקל, אבל זה לא מביא בחשבון הפסד של מיסים שאפשר היה לגבות, אילו זה היה מוסדר בחוק, המחירה של הקנאביס, וכמובן שיש הרבה נזקים שהם לא נזקים כספיים, למשל, עצם העובדה שקנאביס הוא לא חוקי, אז זה יוצר איזה ואקום שכל מיני ארגוני פשע, כאילו לא צריך לדמיין, כאילו להתפרח בדמיון, גם ארגוני טרור, החיזבאללה למשל, מתפרנסים יפה מאוד מגידול סמים, אז אני לא רוצה לחשוב מה עובר במוח המעוות שלהם, לכו תדעו, הם שמים שם כל מיני חומרים קצת יותר מזיקים, וזה יכול להגיע לבני נוער, אז גם זה נזק שצריך להביא אותו בחשבון. יש בעיה עם הדימוי של קנאביס, שאנשים שמשתמשים בקנאביס, בניגוד לאלכוהול למשל, נתפסים כאנשים סטלנים, בטלנים, לא יצרנים, וגם רשויות האכיפה עושות מאמץ כדי להציח את הדימוי הזה, כן? וככה להצדיק את המדיניות שלהם, אבל המציאות היא אחרת. זאת אומרת, יש קרוב למיליון, לפי הערכות שונות, יש כמה מאות אלפים משתמשים, יש הערכות שמדברים